אני נוי, שנה א' פה באונו. מוזיקה זאת האהבה הכי גדולה שלי, והחלטתי לעשות ממנה קריירה. האמת שבאונו אני מרגישה הכי בטוחה לממש את האהבה שלי. אני מרגישה שיש פה את הכי הרבה פרגון ואת הכי הרבה מקצועיות שיכולתי לבקש. פשוט המקום שהכי עוטף אותך. בתור מוזיקאי, צברתי פה כל כך הרבה ביטחון רק בשנה אחת, ואני מחכה פשוט לראות מה יהיה הלאה.